בלב האדם יש רצון והשתוקקות גדולה מאוד להבין. להבין את דרכי העולם, להבין את דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, להבין מה קורה לנו בחיים. כי כאשר אנחנו מבינים, אז אומר רבנו, זה אור גדול מאוד. ההבנה והשכל שיש בכל דבר, זה אור גדול שמאיר לאדם בדרכי חייו. כיצד אנחנו זוכים שהקדוש ברוך הוא יעזור ויעיר לנו האור של ההבנה, האור של השכל בכל דבר? אומר רבנו בספר המידות, על ידי שאדם זוכה להתחזק באמונה בקדוש ברוך הוא, על ידי זה ממילא יושפע לו שפע גדול להבין את החיים, את דרכי התורה, את מה שקורה לכל אחד מאיתנו. האמונה היא יסוד, יסוד גדול כמו הארץ, שהיא מצד עצמה אין בה כלום, אבל היא מצמיחה את הכל. כך שאנחנו מתחזקים באמונה בקדוש ברוך הוא, על ידי זה בחינת הארץ, והארץ היא מצמיחה את ההבנות שלנו. כלומר, האדם זוכה לחוכמה, לא לפי כישרון מולד בתוכו, אלא לפי האמונה שיש בו. ככל שאדם זוכה יותר להתחזק באמונה, כך הוא זוכה להיות יותר חכם ולהבין הבנה אמיתית את כל המציאות שסביבנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.